שאני לא מבין. אכן, השאלה צודקת. ללמוד זה להבין. אמנם מי שקורא בלי להבין, גם לזה יש ערך. אבל עיקר הלימוד זה ההבנה. אפשר לקבל מסכת ברכות. זה ההבנה. לא רק באמונה. אין פה מסכת. הזיזו. לא רק באמונה צריך להבין. כל לימוד שלומדים צריך להבין. אז מה עושים? אם לא מבינים, אין אדם לומד תורה, אלא במקום שליבו חפץ. צריך ללמוד ספרים שהוא מבין. הספרים הם במדרגות שונות מאוד, והוא צריך לבחור את הספר שהוא מבין. פשוט מאוד. איפה זה בגמרא? אני חושב שזה דף ו' עמוד ב'. שם כתוב, או, מצאתי. זה באמת דף ו' עמוד ב'. איגרא דבתמיה שתיקותא. השכר לבוא לניחום אבלים זה לשתוק, אז זה שאתה שותק. אגרא דתניתא צדקתא. אגרא דאספדא דילויה. השכר, אם הולכים להספד, זה לבכות, להרים קול ולבכות. אגרא דפירקא, השיעור לקראת החגים, ריהתא, שרצים לשיעור, מאמץ. אגרא דקאלא, שיש המון אנשים, דוחקא. אגרא דשמטא, סברא. השכר של הלימוד זה סברה, רש"י, שהוא יגע ותורע ומחשב להבין טעמו של דבר. ולכן, אם הוא יגע ותורע ועמל ולא מצליח, שיעבור לספר אחר. כמו שאמר לי פעם אדם בעל תשובה. מי יכול לקרוא כל הספרים האלה? אמרתי לו, בכל הספרים כתוב אותו דבר. אז הוא אמר, אז בשביל מה צריך כל הספרים? כדי שכל אחד ימצא ספרים שמוצאים מסילות אל נפשו. יש מדרגות בקשיים של הספרים, אבל יש גם אופי שונה בין האנשים. האם זה בסדר לשבת בכיסא של הרב גרינוולד או הרב דוד כשהם לא נמצאים? הבעיה זה לא הכיסא, הבעיה זה השולחן. שלא, אדם לא צריך לשבת במקום רבו. וכשהוא לומד בישיבה, הרם שלו, יש לו מעמד של רבו. רם שיעור א', רם שיעור ב', אבל מי שמלמד כל הישיבה, כגון שני הרבנים האלה, כולם תלמידיהם. אז אי אפשר לשבת, כיסא זה שום דבר, אלא כי כל הכיסאות אותו דבר. אלא במקום בשולחן. אבל בכל זאת אפשר לשבת, בגלל שתי סיבות. א', הם לא תמיד נמצאים, ובאופן טבעי נמצאים עוד אנשים. לכן זה לא
מקומם המיוחד וכו'. ב' יש מכילה. כי הם אנשים צדיקים הם אוכלים. ג' מי שרוצה להחמיר, יושב טיפה הצידה. המקום הוא רחב, טיפה בצד ימין, טיפה בצד שמאל. יש עוד זמן. אפשר להביא את הספר חפץ חיים שלי, שמן כחול, סגול, בורדו שנמצא לשולחן. על השולחן. יופי. אנחנו ממשיכים בחוברת הקטנה. של הבנות ששואלות שאלות על שמירת הלשון. זו שאלה של קיילה בבדן, מנצ'סטר, אנגליה. האם מותר לי להביע דעה על כתבי עת ועלונים שונים ולפרט את דעותיי על כל מדור ומדור? תשובה. עלייך להיזהר מאוד בהבעת דעות, מכיוון שדעתך עלולה להשפיע על דעותיהם של אחרים ולגרום נזק. אסור לומר באופן חד משמעי אמירה שלילית. ייתכן יש היתר לשוחח על טעמך האישי, אך במקרה ויפגם שמו הטוב של העיתון או של סופר מסוים, הרי זה לשון הרע. אמנם, אם מטרתך להזהיר מהשפעה השלילית, העלולה להיוולד מאותם כתבי עת, מותר לך לומר את דברי הביקורת, לפי לשון הרע, יכול לשון הרע, לתועלת. טוב, החלק השלישי מובן. כמו שאפשר לדבר לשון הרע על האדם לתועלת, אפשר גם לדבר לשון הרע על מאמר לתועלת. כלומר, יש שם רישות, יש שם ביזיון תלמידי חכמים, יש שם שקרים, יש שם כפירה, יש גם שם תועבה, כפוף לשיבת התנאים של לשון הרע לתועלת שראינו בהתחלה. עכשיו, לגבי החלק טעם האישי, אין בעיה. אני לא אומר ביקורת על המאמר. אני רק אומר שאני לא מתחבר. משל, למה הדבר דומה? הנה. נו, איפה הדבר הדומה? אם איך לומדים אמונה, מה לעשות שאני לא מבין? אתה לא יכול לומר, ספר, המאמר הזה לא מובן. מה זה לא מובן? אתה מוציא שם רע. אתה צריך לומר, אני לא מבין. בסדר גמור. אין בעיה. אפשר גם לומר על הרמב״ם שהוא כותב משהו, לומר אני לא מבין. זה לא לשון הרע. זה טעם אישי, אפשר להוסיף. ודאי יש אחרים שמבינים. לפעמים יש ספרי קודש, יש שם פרקים, אומר הרב ז"ל באורות התשובה, שלא מדברים אליי. הגדרות, סעיפים. זה גבוה מדי בשבילי, לעולם לא הגיע, זה קטן מדי בשבילי, זה מעליב. תשובה, אתה לא לבד על פני כדור הארץ, יש עוד אנשים, זה נכתב בשבילם, לא בשבילך, מה הבעיה? אותו דבר לגבי המאמר. זה היה החלק השני.
יש היתר, ייתכן יש היתר לשוחח על טעמך האישי. ייתכן. כי לפעמים זה נאמר בצורה כזאת, אני זה לא לטעמי האישי. אני גם מבין, אין לזה טעם וריח. במקרה ייפגם שמו הטוב של הסופר. החלק הראשון, להיזהר מאוד, בבת דעות, שזה עלול להשפיע על דעותיהם של אחרים ולגרום נזק. כי זה הגדר, כידוע, של לשון הרע. כל דבר שיכול לגרום צער, נזק וכולו. ללכות שמורת הלשון. דלת א', אסור לספר על חברו אפילו שלא בפניו והוא אמת. דבר שיתבזה על ידי זה, אם הוא לא אמת זה מוציא שם רע. אם אמת זה לשון הרע. דבר שיתבזה על ידי זה, ולא מבעלי דברים של גנאי בעלמא, כגון לזכור עליו מעשה אבותיו או קרוביו, או לזכור עליו מעשיו הראשונים, בין שהיו דברים בין המקום, מזורים לחברו, כמשהו מתנהג עתה, כשורה. אסור לגנותו בזה, בלשון הרע מקרה. אלא אפילו אם ראה הוא זה מקרוב בינו לבין עצמו שעשה דבר שאין ראוי על פי דין, לא שבעבר הוא עשה תשובה, גם כן אסור לגנותו בזה, אפילו שהוא לפניו, אם לא על פי הפרטים המבוארים. היבט. אין שום סד זכות על המספר, אם אינו מתכוון לתועלת, רק לספר בגנות. והנה פרטים. פלוני אינו חכם, דומה למאמר. המאמר לא חכם. ולא מבעי... אם הוא דבר שקר, או שהוא אמת במקצתו, והוא מגזם את הדבר יותר ממה שהוא. בוודאי, עוון גדול הוא עד מאוד. ויותר חמור מסתם לשון הרע, והוא בכלל מוציא שם רע, כי הוא משפיל את חברו בשקריו. אך אפילו אם הוא אמת גמור, הלא כבר השרישונו כל הראשונים. לשון הרע גם על אמת. מה זה לשון הרע? רמב״ם, דבר שגורם ממתוודע זה לאנשים להזיק לו בגופו או בממונו, לצער לו או להפחידו. הלאה, דוגמאות. הוא לא חכם. אף על פי, זה חיסרון גדול. אם הוא לא נשוי, לא ימצא מי להתחתן. אם בעל עסק, ירצו לעסוק עסק איתו, או אומנות, או מלמדות, לא ימצא, במיוחד אם הוא מורה הוראה, רב. גם מבזה את תלמיד חכם. הוא חכם בתורה, אבל אינו, זה בה' ד', אבל אינו חכם כל כך. רק מעט הוא יודע בתורה. גם זה לא טוב. האומן הזה, לפני הוא מספר, איננו אומן כראוי. לשון הרע גמורה. האדם הזה הוא חלש. תלוי. יש מקצוע, צריך להיות גיבור, יש מקצוע. אין בעיה, הוא חלש. האדם הזה הוא עשיר. לא, האדם הזה הוא עני. לא ימצא אשראי. ויהיה לו היזק וצער. הבנו את העיקרון. זה מעניין מאוד, כי לא כתוב פה מאמר בעיתון, אבל דברים דומים. ד' י'.
אף על פי שאם אדם רואה באחד מידה מגונה, כגון גאווה או כעס או שרי מידות, בטלן, מידות רעות, צריך לספר. זה החלק השלישי היה, לזירם שלא יתחברו עמו. אבל מצווה למספר לבאר הטעם למה מספר בגנותו. המאמר הזה, אל תקרא. מוציא שם רע, לשון הרע, לא. אל תקרא כי, 1, 2, 3. טוב, עד כאן היום, בעזרת השם.